לנשמה. כן. עוד אחד. יש מעל העיגול מצד שמאל בתחילת האחר. כן, אני רואה את זה. זה היה כבר פגיעה שנתתי, אני בודק. כן, עוד אחד. הנה, עכשיו עשיתי אותו. אתה יודע איפה? איפה? מתחת לעיגול מצד שמאל ברבע שמאלי קיצוני. יש מטבע? הוא ריק, אחי. הרבע השמאלי קיצוני למטה הוא ריק. לא, יש מצד ימין שלו על הפס הלבן מצד ימין. קח עוד את האור. מצד ימין, לא שמאל. אתה אמרת לי שמאל. הרבע השמאלי מצד ימין של הרבע השמאלי. קרוב לעיגול של הכיוון? כן. סבבה, אני רואה בדיוק בשפיץ, בחירור שלהם. בסדר, אז תעצור רגע. תעצור, חכה. בוא נבדוק אותו, באמת. לא יודע, זה משהו פה, לא...